קנינו את הדירה לפני כמה חודשים, הדירה הייתה חייבת לעבור שיפוץ דחוף. פנינו לכמה אנשי מקצוע, חיפשנו, דיברנו עם מוטי סנטר, מהרגע הראשון היה את הקליק, הבנו שזה זה וקיבלנו שירות טוב, מצוין, מבחינת העמידה בזמנים, מאוד היינו מרוצים לאורך כל הדרך ובייחוד תוצאה סופית. לפני זה בכלל הבית היה נראה שונה לגמרי, כאילו לא אותו בית. לאורך כל השיפוץ עוז ממוטי סנטר ליווה אותנו והציע לנו לעשות כמה שדרוגים פה ושם, כמו הקיר אבנים שעשינו, שיצא ממש יפה, מוסיף המון צבע והמון יופי לבית. הקלפות שעשינו במטבח הוסיפו המון יופי. אני מרוצה מאוד מהריצוף, מאוד נוח לי איתו, אני לא צריכה להשתעבד לו, גם אם אני רק מטאטה, נראה כאילו שטפתי, הרצפה מבריקה, נוצצת אפילו. וזהו, אני מאוד מרוצה מהריצוף שעשינו, יפהפה, מחמיא לצבעים של הדירה, נראה מושלם.